באותו רגע שאנחנו מעלים לעצמנו את רמת האנרגיה, ואנחנו יודעים מה אנחנו שווים, בעיניים שלנו, הפרודוקטיביות שלנו משתנה. מיכאל פשוט יש לו באמת את הכוח, את העוצמה להעביר את זה, שאתה תוכל לקחת את עצמך ובאמת לקדם את הצעד הזה אל הפריצה שלך. זה כאב שמביא אתכם לאותו המקום שאליו אתם רוצים להגיע. זה כל כך מגניב, אבל לא עושים אותו, לא מיישמים אותו, וזה מתעדה. אחת התוכניות המדהימות, אם לא הכי מדהימה שיש פה בארץ. הבן אדם הזה יעשה הבדל ענק ברגע שהוא יבין מי הוא באמת ומה הוא רוצה. יש לי בעיה, יש לי אתגר. לא עוד מהדבר הישן הזה, החל מעכשיו הדבר החדש הזה. אתם מסוגלים להשיג הרבה יותר ממה שאתם חושבים, כי אתם יכולים, כי מגיע לכם, כי אתם ווינרים. שלום לכולם, כאן מיכאל גורביץ', מייסד של תוכנית המיליונר מיינדסט. סיימנו כאן כנס פשוט מדהים, היו כאן למעלה מ100 אנשים שהם חלק מתוכנית הליווי שלנו של מיליונר מיינדסט. העברנו כאן סשנים פשוט מדהימים, גם ממני וגם ממנטורים נוספים. האנשים יצרו פריצות דרך פשוט מדהימות, והדבר היחיד שאני יכול להגיד לכם, שאם אתם עדיין לא חלק מהתוכנית, זה בדיוק הזמן שלכם להצטרף לתוכנית, וכמובן להיות בכנסים ובאירועים שלנו.